אקשן. בוקר טוב. יאללה, מה אתה? יופי. בוקר טוב אנשי המאיפס. היום האירוע הגדול וכמה דגשים קטנים של מה צריך ללבוש היום. בגזרה הנשית, האדי שלנו. בנות, מה שצריך לעשות זה פשוט לבוא, נכנס קצר תמוד, סטרפלס, כל השאר, האדי תדאג לכם. תלביש אתכם, תשפצר אתכם, הכל יהיה פצצה, חגורת בטן וכתר עלינו יהיה נהדר. לגבי הבחורים מאוד פשוט. פשוט להגיע עם חולצה קצרה ומכנס קצר שתוכלו להוריד את זה שם. שימו את זה בקולב, שעורים תחתונים וטוגה, הכי טוב. יאללה, שיהיה לנו בכיף. עוד משהו דוקו שאתה רוצה? אולי מה יש לשתות היום? מה יש לשתות היום? מה יש לשתות היום? גולדסטאר, מכבי, טייסטי, ערק, פיץ', וודקה, בכל הטעמים והצבעים, וויסקי, זה סתם אני ממציא. וואלה, יהיה אחלה. כן, יהיה סבבה. מה קרה? מה קרה?